זה הצער. זה טעות. למה? לא עושים ברק סתם. זה לא היה סתם, הוא נסע במקום ברק ממש זה סתם עם הטבליס הציבור, עם אוטו שלפעמים עוצר בהפתעה. פה אם יש רמזור. שים את הווייז. אני ישר. שים את הווייז. תרגיש שחור. לא, אבל שהבא לראות את הווייז. זה ישר, כל דרך ישר עד הבית. זה לא קשור לישר. אני אוהבת לראות אם יש סיבובים או לא. אם יש כאילו פניות, כי אז אני מתה. הרגשתי גם מתי זה שרף לך כן, אני ראיתי זה רק מים בלי רציפות. שמה? כן, בדיוק. כזה הכנתי רוק כל הזמן, למרות שהבטוח כאילו עם מים. כן. הרוק זה חומר סיכה מהמאמן. כן. באמת. צריך הרבה ממנו. כל פעם לבוא. כן.